Gimel. רשת ב' כל ישראל מירושלים, שלום רב, השעה 11. מחר, גם אתם מרגישים תקווה באוויר? התקווה שיש מגיעים להקפיץ את בימת חי בגימל עם אלבומה מחדש מפה לשם. חי בגימל, שידור חי ממרכז עיניו, גם בפייסבוק. מחר, 21:00. כאן גימל. הצד האחר, לילה ישראלי אלטרנטיבי. הבית של המוזיקה הישראלית. כאן גימל. הבית של המוזיקה הישראלית. גימל. עכשיו בכאן גימל, עומר בן רובי עם ארון השירים היהודי. גימל. כאן רשת ב' כאן גימל מציגה ארון השירים היהודי עם עומר בן רובי. מתוך תקופה של חוסר ודאות, לגיא מזיג נולד אלבום סולו חדש. חיים הדור פוגש אותו לשיחה על הדרך שהובילה אותו לחזור לכתיבה וליצירה. אני היום הרבה יותר באזור הזה של יותר לעשות לעצמי. הייתי אומר, אוקיי, אני לא אתחיל לעבוד על האלבום שלי, רק שהמוזה נוחתת עליי ב-100%. היום אני חושב שאני קצת יותר בתוך זה. מאחורי השירים, הערב ב9, כאן ג'